אני מטפלת אנרגטית, אז אני ככה מהתחום, ונהנית מאוד לבדוק כל דבר באחוזים, ואחד הדברים המעניינים, שאורך השנים נתקלתי בהרבה מוצרים בעבודה שלי, והמוצר הזה, יש לו אנרגיה מטורפת, ואמרתי את זה, אני חייבת לנסות על עצמי, ואכן אני משתמשת כבר חודש במדבקות, ואני חייבת לציין שהיו כמה ימים שלא שמתי, שכחתי, חיכיתי להזמנה, כל מיני בין לבין, ועדיין הופתעתי שמהיום הראשון השינה השתנתה, יותר איכותית, אם לא היה לי קטנצ'יק שמהיר אותי, אז הייתי מצליחה לעקוב טוב יותר אחרי העניין הזה. חילוף חומרים, ממש בשבוע השני כבר הרגשתי שינוי, ממש משמעותי, ולא שיניתי שום דבר מעבר לזה, ודבר מאוד מאוד חשוב אחר, שהופתעתי כי לא חיפשתי אחריו, זה ציסטה שאני מסתובבת איתה כבר מעל, נצא להגיד שנתיים, וטיפלתי בה מכל כיוון אפשרי, ותמיד בשד, ותמיד תמיד הקטנתי, הצלחתי ככה להקטין, אבל תמיד היא חזרה, זה היה מין משחק פינג פונג כזה, והיא פשוט כמעט לא שם, זאת אומרת חודש עבר, וממש, אני כאילו, אני תוהה מה יהיה אחרי שלושה חודשים, כי עכשיו היא ממש כמעט ונעלמה, יש ימים שאני לא מרגישה אותה בכלל, וזה ככה הפתיע אותי, כי זה לא משהו שחשבתי עליו, למרות שראיתי עדויות וזה, אבל לא כיוונתי לשם, כיוונתי לשיער, לציפורניים, לדברים אחרים, ועוד דבר שאני גם רואה על מטופלים, זה שיש, הם מקבלים איזשהו סוג של איזון אחר לנפש, יש איזה שמחת חיים, חיות, לא מתרגשים מדברים כמו קודם, יש איזשהו, כמו איזה נשימה, שליטה בסיטואציה, וזה ממש יוצר איזשהו שינוי בבן אדם, שינוי לטובה, ועכשיו אנחנו כל פעם, כל דבר שאומרים לי, אז אנחנו בודקים אנרגטית, לראות באמת אם זה נכון או לא, על מה הוא מדבר, אולי זה מדברים אחרים, ותמיד איכשהו אנחנו חוזרים למדבקה, אז זה קטע מעניין העניין הזה. עכשיו סיימתי חודש, והיו לי ימים ששכחתי, והיו לי קפיצות אפילו של יומיים שלושה, ועדיין זה הפתיע אותי. היה לי שלושה ימים של ניקוי, שממש הרגשתי אותו על הגוף, 7:30 כבר נרדמתי על הספה, מה שלא אופייני, ותחושה של צמה בימים הראשונים, והיום גם צמה אני לא מרגישה, זאת אומרת שום דבר, הכל חזר להיות רגיל.